לכם ערב טוב, חנוכה שמח. מיד ראש הממשלה בנימין נתניהו התראיין אצלנו בשידור חי מבנייני האומה בירושלים. השר צחי הנגבי, השר לענייני התיישבות, יהיה איתנו אחרי שהאשים את גנץ בטרפוד הסדרת היישובים הצעירים ביהודה ושומרון. האם אתם מתכוונים לקחת חיסון כשאפשר יהיה? אנחנו נהיה עם שני רופאים בעניין הזה. נדבר גם על השלום ההיסטורי עם מרוקו. ישראל ומרוקו יפעילו טיסות ישירות ויפתחו משרדי קישור הדדיים. וגם, איך מתאפקים מלקחת עוד סופגניה אחת קטנה ודי? כל הדברים החשובים האלה בשעה שלפנינו, פתיח ומתחילים. פותחים עם השר לענייני התיישבות, השר צחי הנגבי, שלום, חנוכה שמח. חג שמח. ניסחת היום הודעה חריפה כנגד שר הביטחון גנץ. מה בעצם אמרת שם? כן, זה מאוד מאכזב. ראש הממשלה הנחה אותי ואת השר ביטון, בידיעת שר הביטחון, לנסות ולגבש הסכמה שתביא להסדרת ההתיישבות הצעירה. היה לנו מסע ומתן מאוד ממושך, אבל פורה. בסופו של דבר ניסחנו יחד עם הדרגים המקצועיים, גם במשרד הביטחון, גם במשרד ההתיישבות, הצעה שהייתה אמורה לפתור חלק עצום מהבעיות שמפריעות לרבבות תושבים ביהודה ושומרון, להחזיר להם את חייהם עם מים וחשמל וביוב ואינטרנט ומרקמי ביטחון, דברים חיוניים לחיים של חלוצים שהממשלות כולן, לא רק ממשלות ימין, למעשה שלחו ליהודה ושומרון. אני גם שוחחתי עם השר גנץ, לא שמעתי התנגדות, לא שמעתי איזה עוינות לרעיון, הוא ביקש לבדוק נקודה כזו, נקודה אחרת. הסברתי לו שמדובר ביישובים חוקיים על קרקע מדינה, שלמעשה כל ממשלות ישראל שלחו לשטח, אבל גם בעשור האחרון הממשלות כולן הודיעו לבית המשפט העליון, שכמה וכמה פעמים דן בסוגיות כאלה, שיש מגמת הסדרה. והנה, ברגע האחרון, לאחר שלמעשה הסכמה הושגה והוצגה לשר הביטחון, כך הבנתי, לא הייתי בדיון הזה, אבל הוא שם וטו, לא הסכים להעביר את זה להחלטת הממשלה, שהייתה השבוע אמורה לדון בנושא, ואנחנו לא נוותר, אנחנו נמשיך להיאבק על כך. מה אתה חושב? מה קרה שם בעצם? הרי את ההצעה הזו, כמו שאמרת, ניסחת עם מיכאל ביטון. מיכאל ביטון, הלב שלו הוא במקום הנכון, הוא גם סייר ביישובים, הוא הבין שמדובר במרקם חיים, בנושא אנושי, לא בשום דבר של ימין, שמאל, פוליטיקה, קואליציה, אופוזיציה. זה ממש בא לפתור מצוקה של אלפים, שלמה צריך להניש אותם? כי הם חלוצים, כי הם הולכים לפני המחנה, כי הם אנשים מלח הארץ. איך אתה מסביר את זה? אז ממש צריך לשאול אותו, צריך לראיין אותו, או את השר ביטון, ולנסות להבין מה קרה באותה ישיבה שנכנסו אליה, עם כל כך הרבה אופטימיים. השר מיכאל ביטון הוא הסמן הימני בתוך כחול לבן, ויש שם גורמים אחרים שהתנגדו לזה? תראי, בסוף מי שניצח לצערי בתוך כחול לבן, נכון לרגע זה, זה מי שאמר יאללה פאודה. כלומר, כאוס, חורבן, תור ובואו. זה מה שהוא למעשה מציע לתושבים ביהודה ושומרון, שהם יחיו תחת פאודה, תחת חיים שהם לא אנושיים. ואנחנו, כאמור, אני לא רוצה להתרכז בכישלון, אני רוצה להתרכז בתוצאה המיוחלת. אני חושב שבכנסת הנוכחית יש למעלה מ-61 אנשים ונשים שיכולים להתגבש סביב תמיכה באותה הצעת חוק שהייתה אמורה להיות הצעת החלטה לממשלה. הוא מונע להביא את זה לממשלה, צריך להביא את זה לכנסת. את זה הוא לא יכול למנוע. ויושב ראש הכנסת יכול לאפשר הצבעה לנושא הזה. ואני חושב שבעניין הזה באמת יחצו כל הקווים של כן ביבי, לא ביבי, וזה יהיה כן התיישבות צעירה או לא. אני מאמין שיש רוב לכן. אתה מאוכזב מבני גנץ? אני מאוד מאוכזב, אני מאוכזב, אני מתקומם, אני לא מבין איזו הצדקה ואיזו עילה יש לכך. אני לא רוצה לפגוע בו אישית, בסך הכל, כל עוד הוא בממשלה, אנחנו באותה ממשלה, אבל זה מצער שאם היו עליו לחצים לא לגיטימיים, במקום להדוף אותם, הוא נכנע להם. כן. בוא נבין רגע, כדי, אנחנו אומרים ההתיישבות הצעירה, זאת יחסית ביטוי חדש שאני מברכת עליו, פעם דיברו על מאחזים, מדובר על כמה יישובים? למעשה, בהצעת החלטה שלנו מדובר על 46 יישובים,
שכל אחד ואחד מהם מופיע בהחלטה ומקבל ביטוי של מרקם החיים הנדרש. 46 יישובים שלא יכולים לקבל עכשיו מה לדוגמה. שהמעמד שלהם מצוי בתהליכים שונים של הסדרה. איך זה משפיע על החיים שלהם לדוגמה? הם טרם קיבלו מה שנקרא בעגה המקצועית סמל יישוב. כלומר, הם לא יכולים לקבל את השירותים של המועצות האזוריות ושל משרדי הממשלה באופן סדיר. לחלק מהם עדיין, חלק גדול מהם עדיין גרים בתוך קרוונים. אנחנו קוראים לקרוונים במילה מכובסת מבנים יבילים. כן. כי מובילים אותם. כן. אבל זה לא בתים. כן. ואין סיבה שאת ואני נגור בבתים, והחבורה של המתנחלים המתיישבים, החלוצים, האידיאליסטים האלה, תצטרך לגור שנה אחר שנה אחר שנה, לפעמים 20 שנה. בדיוק, רציתי להגיד, זאת לא התיישבות צעירה כל כך, 20 שנה, כבר יש משפחות גדולות ועם הרבה ילדים. חלק מהם, ממש 20 שנה, חלק 15 שנה, כולם הם שנים. כן. מדובר שם בדברים חדשים. טוב, בכל זאת ממשלה שמנסה אולי להילחם על קיומה, אף על פי כן ולמרות הכל, אז אני אשאל אותך קודם כל, האם יש באמת מגעים מאחורי הקלעים, כפי שפרסמנו כאן בסוף השבוע שעבר, ואם כן, אז למה לכם? אני לא רואה שיש מגעים, לפחות ראש הממשלה ששוחח איתי אתמול, לא, הוא אמר בפירוש שלא קיימים מגעים, וגם קשה להאמין שאפשר להגיע לאיזשהו הסדר, כי נראה לי שכחול לבן כבר הם באיזושהי קבלת החלטות על בסיס ייאוש. והם כאילו חייבים להציל משהו, זה כמו תובע שנאחז בקש. הוא יודע שהקש הזה לא יחזיק אותו מעל המים, אבל אין בסביבה משהו כמו רפסודה. אז הם נאחזים בקש הזה של הקדמת הבחירות, כדי להינצל מהשחיקה הולכת ומתמדת בכוח שלהם. אז אתה אומר שאין מגעים, ובכל זאת אתה חושב שהיה עדיף אלמלא היו בחירות? הממשלה הזאת למעשה... עם ממשלה כזאת שאתה לא מצליח להעביר החלטה של קונצנזוס, שחבר כחול לבן רוצה להעביר. ממש ככה. הממשלה הזאת, אני רואה, ממעיסה את עצמה על חלק גדול בציבור. בחירות בוודאות זה דבר לא נכון, כי אנחנו בהחלט נמצאים עדיין במשבר בריאותי, זה נכון שכולנו בהתלהבות מהעובדה שראש הממשלה פעל בצורה נמרצת ומוצלחת להביא חיסונים, אבל גם החיסונים האלה שיתחילו במהלך החודש הזה, כדי שבאמת מיליוני אזרחי ישראל יהנו מהם בשתי זריקות, אנחנו צריכים לעבור חודשים ארוכים, ולכן אם כחול לבן היו, כמו שראש הממשלה אומר, מפסיקים לכהן כאופוזיציה בתוך קואליציה, אפשר היה להישאר יחד. שאלה אחרונה לסיום, עד כמה בעיניך הצעד של גדעון סער היה נכון פוליטית? אתה בעבר עזבת את הליכוד, חזרת לליכוד, הוא צודק בצעד הזה שהוא עשה? זה לא קשור, אני עזבתי עם ראש הליכוד ועם 15 חברי כנסת בליכוד, שחשבו שהחיים בתוך הליכוד היו אז בעייתיים מכל מיני טעמים. לא הקמנו מפלגה, אני לא הקמתי מפלגה. גדעון סער הקים מפלגה של דעתי לא תיקח מהימין. הסקרים מראים שהליכוד נשאר חזק, והוא מתחרה עם לפיד, עם גנץ, עם אחרים על קולות השמאל. תודה רבה לך, השר צחי הנגבי. אתה מוזמן להישאר איתנו. אנחנו עוברים עכשיו לבנייני האומה. עודד מנשה, ברעיון מיוחד וחגיגי, והדלקת נרות עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום עודד. תודה לך, שרה. ועכשיו אנחנו מתכבדים להזמין בכבוד גדול את ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, בבקשה. חג שמח, חג שמח, חג שמח, חג שמח. אתה יודע, יש לנו הפתעה קטנה בשבילך, כבוד ראש הממשלה. באמת חשבנו איך נוכל להראות לך משהו שעוד לא ראית, שעוד לא היה. משהו באמת מיוחד. נס, עוד נס לחנוכה. עוד נס. הסכם שלום חמישי, לא פחות, שים לב. הנה, איפה הנס שהבטחנו לראש הממשלה? בואו נסתכל, הנה, תצפה. חנוכה שמח, ראש ממשלת ישראל, חנוכה שמח, עדן ועודד מערוץ 20 בירושלים. שלום עליכם מייחוד האמריות. It is a great opportunity to stand here tonight and to light the Hanukkah candles. I would like to take the opportunity and to thank you, Mr. Prime Minister, and to thank our leadership here in the United Arab, Arab Emirates, and to thank His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed for giving us this opportunity to celebrate Hanukkah here together in the United Arab Emirates, together with thousands of Israelis that came here to visit. We are now going to light the fourth candle, and I would like to share the message
which the Rebbe taught us about spreading light and the strength of light over darkness. And we see very, very, very clearly here as the United Arab Emirates being a strong light onto other nations and onto our neighbors in the region. And we know the message of the Lubavitcher Rebbe about the strength of light over darkness. And we see very clearly here the great beacon of light that the United Arab Emirates is to all of our neighbors and to the whole world around us. I'm going to make the bracha, and we're going to ask all of you watching to answer Amen. Baruch Ata Adonai, Eloheinu Melech HaOlam, Asher Kedishanu B'mitzvotav V'tzivanu Lahadlik Ner Shel Chanukah. Baruch Ata Adonai, Eloheinu Melech HaOlam, Sha'asa Nisim La'avotenu Bayimim Ahem Bazman Hazeh. Amen. כבוד ראש הממשלה, אנחנו עכשיו נדליק פה גם בירושלים את הנרות שלנו, ונדליק כאן יחד איתם. כל הכבוד לדובאי, אנחנו בירושלים, בכל זאת. עברנו מ... איפה נדליק, איפה נעשה שלום עוד מעט, אז נדליק גם עוד בכמה מדינות. אני, איך אומרים, הודיע לך בהמשך. אנחנו מחכים. נעזור לך? בוא, תביא לי. זה כי הוא כזה היה ילד טוב, הוא אף פעם לא הדליק גפרורים. אפילו ידעתי נרות. טוב מאוד. אז אני, כן. אני הייתי קצת פחות ילדה טובה. אוקיי, אז אני אתחיל. בבקשה, אני אדליק את הראשון, ואתה אחריי. אני לא יכול להחזיק בנר שלך, אבל... הנה, הבאנו לך. הנה, יש לנו נר מיוחד. הנה. מתחילים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. כבוד ראש הממשלה, ניסים, חנוכה זה חג של ניסים. לחנה... אי אפשר להפסיק זמר בשירו, אני אומר לך. אתה מכיר את זה, אתה יודע שאי אפשר להפסיק, אבל... כגון בתפילתי, ושם תודה נזבח. בתוכים מטבח מצהר נבח, אז נגמור ושיר מזמור חנוכת המזבח. תודה רבה. תודה רבה. כבוד ראש הממשלה, זה חג של ניסים, יש הרבה ניסים בחנוכה, ואני יודע שגם אתה עברת לפחות איזה נס אחד בחיים שלך. כן, אני חושב כמה. כמה. כל יום. כן, מבחינת כמה מידידיי או שוחרי אי-טובתי, יותר מדי. יותר מדי ניסים. זה בסדר. הניסים שאני מברך עליהם, זה קודם כל שאחרי 5 שנים כחייל וכמפקד בסיירת מטכ"ל, אף אחד מהחיילים שלי לא נהרג. זה לא היה דבר של מה בכך. כי היינו בהרבה מאוד פעולות, וגם אני הייתי בהרבה מאוד פעולות כחייל, ואחר כך שפיקדתי עליהן. והדבר הכי חשוב מבחינתי, שהחזרתי את החיילים הביתה, שלמים. באמת נס. אף אחד לא נהרג. זה באמת נס. והדבר השני הוא שאני לא נהרגתי. ברוך השם. והיו לי כמה הזדמנויות, פעם אחת
בקרב אש בתעלת סואץ, במלחמת התשה, כשצללתי למצולות, ואיכשהו נמשיתי מהים. מי? מי משך? אז יש ויכוח ער עכשיו מי עשה את המעשה הזה, אבל שלושה אנשים מתווכחים על זה, אבל אני אגיד לך, אני רק שמחתי שיכולתי לצאת עם היד, לתפוס את החבל בסירה המנוקבת ולהגיע את החזרה לחוף מבטחים. זה נס אחד. ונס שני, שבחילוץ החטופים במטוס סבנה, הצלחנו, בוא נגיד, כוחותינו שירו במחבלת שאחזתי בה, רק פגעו לי בזרוע ולא מעבר לזה. אז זה בסדר. לנו אין ניסים כאלה. ניסים כאלה. לנו אין כאלה, ניסים קטנים, אתה יודע, פה ילד, שם הריון. לא רציני. אבל יש ניסים גדולים, קוראים לנו עכשיו ניסים. ניסים, הסכמי שלום חדשים, מיליוני חיסונים שאנחנו מביאים למדינה שלנו, שהיא לא הכי גדולה בעולם. זה שאני יודע על השיר, פתאום. זה גם נס גדול. אלה ניסים, איך אומרים, מתגלים, נגלים. יש לנו משחק לבדת את כל היום, מנחשים מי המדינה מחר שאני אין לנו הסכם שלום איתה. כל פעם מנצחת אותי, המרוקו זה בשבילה היה, כי אם יש לה... יש לך יסוע לשורשים. זה החלום שלו, לטוס למרוקו. זה עכשיו יהיה, אני חושב שטוענים נגדי כל הזמן, שאני, אתה יודע, מפלג את עם ישראל. ואכן יהיה פה שסע קשה מאוד. כי עם ישראל יהיה קרוע בין אלה שרוצים לנסוע לדובאי ואלה שרוצים לנסוע לקזבלנקה. וגם בתוך, אתה יודע, אמירויות, יהיה ויכוח גם כן. דובאי, אבו דאבי, או בברוקו, כן? קזבלנקה, קזבלנקה, רבת, סיפור. אלה השסעים שאנחנו רוצים. אנחנו נתגבר על השסעים. כשאנחנו ביחד, כשאנחנו ביחד. אמן, אמן שבאמת. משהו לעם ישראל, לכבוד חג החנוכה, כבוד ראש הממשלה. זה חג אדיר, זה תקווה אדירה, מה שאנחנו משנים פה. מוציאים את ישראל מהמגפה, באמת מחשיכה לאור גדול, ומוציאים גם, מביאים גם שלום, אבל שלום אמיתי. שלום אמיתי זה שלום בין עמים, אתם רואים את ההתלהבות העצומה, לא רק בינינו, אזרחי ישראל, כולנו אגב, אלא גם שם, אתה רואה את זה, אתה רואה מה שרואים בבחרן, ומה שרואים באמירויות, ומה שרואים במרוקו, זה שינוי פני ההיסטוריה. ומה אתה יכול להגיד לכל החוששים מהחיסונים? יש הרבה קולות שבעיקר ברשתות, שאומרים, אל תתחסנו, תיזהרו, זה עלול לעקר בנות, זה עלול לעשות נזקים גדולים. אומרים, ראש הממשלה לא ייקח את החיסון, זה יהיה חיסון אחר. אני אקח ראשון. כן, אבל אומרים שלא ייתנו לך את החיסון האמיתי. לא, חס ושלום, מה פתאום? אבל ראינו שהפלסיבו הרבה יותר מסוכן. בפלסיבו בטו ארבעה, באמיתי בטו שניים, פחות. ובטו מסיבות שבעשרות אלפים מתים, זה לא נכון. אין מכל מה שאנחנו יודעים, אחרי שזה עובר עכשיו את כל האישורים הקפדנים ביותר בעולם, צריכים ללכת להתחסן, אני... גאה ושמח להוביל את כולם, אחרי שטרחתי להביא את זה הנה, אז מובן מאליו שאני צריך לשמש דוגמה לאחרים, ולהראות שהדבר הזה יוציא אותנו. הסיכונים בלא לקחת את החיסון הזה, הם לאין ארוך יותר גדולים מאשר כן לקחת אותו, וכרגע אנחנו לא רואים שום סיכונים. ולכן צריך לפעול לפי השכל הישר. ואני פועל, אני, איך אומרים, נאה דורש, נאה מקיים. אז בפסח אפשר כבר להגיד שאנחנו נוצאים מעבדות לחירות? למרוקו. זהו, הולכים לחגוג? תחגגו לאט. ועד אז, עד שגומרים את זה... כן, מסכות, הנה. לא, עכשיו אנחנו במרחק. כמו שאנחנו אומרים לילדים, כן? ידיים? ידיים. לא, סליחה. מרחק? הייתי עם ילדים קטנים עכשיו. מרחק? ידיים? ידיים. מסכה. זהו, פשוט. ואנחנו עוברים את זה, יחד. יחד. כולם, אגב. כל עם ישראל. כל עם ישראל, כמו שהנגיף לא מבחין בין שמאל, לימין, לדתיים, לחילונים, ליהודים, לערבים, כן? אז גם התרופות יחולקו לכולם, כל מי שיחפוץ בכך, ולדעתי כולם, אתם אומרים, כרגע אנשים חוששים? כן. יש כאלה. אסמה מני, אתה תראה, מהר מאוד, יעמדו בתור. ומי שחושש, תהיה לו האפשרות של לבחור שלא להתחסן? כן, אם הוא רוצה, אבל אני חושב שזה... הוא יפסיד. יהיה בשוליים. יהיה גם דרכון ירוק. אז אנשים יוכלו ללכת לתיאטרון, יוכלו ללכת לכל מיני אירועים. יש לך, התחסנת? אז הם יהיו חייבים להתחסן. אין באמת את הבחירה. פיתויים, יש פיתויים. התחסנת, הרווחת. אז אין באמת בחירה. יש פיתויים, יש פיתויים טובים. התחסנת, הרווחת, כל אחד יכול להחליט. כולנו רוצים להרוויח, כבוד הממשלה, ותודה רבה על החיסונים ועל השלום. וכמה ילדים שלכם? יש בכל גיל, תגיד לי איזה מה אתה רוצה. יש לנו שלוש. יש שישה ילדים, מגיל שלוש עד גיל 17 וחצי. 17 וחצי יוכל להתחסן. אבל הקטנים עדיין לא. חכה. שיחכו קצת. חכה, כן.
יש להם זמן. חג שמח שיהיה לכם. חג שמח, כבודו שלה, תודה רבה שבאת. אנחנו בערוץ 20 נהיה כאן בתשע בערב עם כל האומנים, זה רק היה הפרומו. אל תלכו לשום מקום, תודה רבה, כבוד הרב הממשלה. איפה האקוואג'ל? האקוואג'ל מהר לראש הממשלה. אנחנו מחזירים את השידור אלייך, שרה. תודה רבה. אל תשכחי אותנו, תודה רבה, להתראות. תודה, תודה לכם, וכאמור, בתשע בערב, מופע מיוחד מבנייני האומה בירושלים. ראש הממשלה, מעבר לסיפורים היפים שהוא הביא, שני דברים מעניינים. אחד זה העובדה שהם מתכוונים לעשות באמת דרכון ירוק למי שמתחסן, והדבר השני שהוא בטוח שעוד יעמדו בתור, הלל ביטון רוזן, כתב המדיני שלנו והפוליטי, שלום. שלום, אז, שלום. אז זה ראינו לפני זמן קצר, דיברנו עם השר צחי הנגבי, שבעיניי הדבר החשוב שהוא אמר, זה שכרגע אין מגעים לדחיית הבחירות, כן. ושהוא רואה את כחול לבן חזים לחלוטין בעניין של הבחירות כמה שיציל אותם. זה אומר כן. שאנחנו לבחירות בטוח. אז באמת, לפי מה שהשר הנגבי אומר, אנחנו ללא ספק דוארים לבחירות. יחד עם זאת, חשוב לי להגיד שיש קולות בתוך הליכוד שאומרים שייתכן שבאמת אין מגעים כאלה, אבל בסופו של דבר יש רצון למנוע בחירות, רצון אמיתי, גם לפי גורמים בסביבת ראש הממשלה, שהם יעדיפו... השאלה אם יש להם פרטנר בצד השני. אז... אם כחול לבן החליטו שהם מפרקים את החבילה, אז אין מה לעשות. אז בהודעת וואטסאפ שהוציא בני גנץ בסוף השבוע האחרון, הוא אמר, אין שום מגעים עם מפלגת הניקוד. אני הבן אדם היחיד שמוסמך לקיים מגעים כאלה, ואני אוסר אותם. אז באמת הקולות אומרים בחירות. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שההצעת חוק שהייתה אמורה לעלות מחר לקריאה ראשונה, נדחתה לפחות ב-24 שעות. במפלגת הליכוד לא אוהבים את התאריך שנקבע בוועדת הכנסת, שזה ה-16 למרץ, ג' בניסן. יכול מאוד להיות שבסופו של דבר אנחנו נראה את הליכוד מרימים ידיים, שהם לא מצליחים ליצור מגעים לדחיית הבחירות, ומנהלים מסע ומתן על תאריך הבחירות, או פשוט דוחים את הקץ עד ל-23 בדצמבר, 23 בחודש הזה, ובאמת אנחנו נראה את הכנסת מתפזרת. בינתיים גנץ באיזשהו קמפיין כבר לבחירות הבאות, מנסה להחזיר לעצמו את מה שנחשב בעיניו הבייס שלו, וראינו את ההחלטה בעניין בעצם בסיכול הסדרת היישובים הצעירים, ההחלטה שהשר הנגבי תקף בחריפות. ועוד עניין, הוא פנה למזכיר הממשלה בדרישה להתחיל כבר במינוי בכירים. נכון מאוד, אז באמת גנץ מבין שהוא כרגע מאבד את הבייס השמאלני ומנסה להחזיר, אז באמת זאת הרקע בעצם להחלטה שלו מהבוקר. יתרה מכך, הוא גם דורש באמצעות מנכ״ל משרדו ממזכיר הממשלה למנות את המינויים שהחליטו עליהם בוועדות האיתור, מנכ״ל למשרד המשפטים, וכמובן את המינוי השנוי במחלוקת של פרקליט המדינה לפי ועדת האיתור של עמית איסמן. הדברים האלה אין להם התכנות משמעותית, משום שבישיבת הממשלה, המקום שבו מאשרים את המינויים, אין רוב כרגע למהלך הזה, יש בעצם שוויון. ממשלה פריטטית כאמור, גם הסיעות החרדיות וכמובן הליכוד התנגדו למינוי הבכירים. מעניין, אז בעוד ראש הממשלה נתניהו מנסה בזמן שיש להשיג הישגים בתחום היחסים הבינלאומיים, ובהמשך נדבר על השלום עם מרוקו, גנץ מנסה להשיג הישגים לבייס שלו, כרגע ללא הצלחה לפחות בסקרים, אבל אנחנו כמובן ממשיכים לעקוב. הלל, תודה רבה. בשמחה. אנחנו לפרסומות מיד אחר כך, האם אתם מתכוונים להתחסן אחרי שראש הממשלה אמר שעוד יעמדו בתור? כדאי לכם להקשיב לשני רופאים חשובים שיהיו כאן, כבר חוזרים. אנחנו עכשיו לענייני החיסונים, לפני שנדבר עם המרואיינים שלנו. הנה דברים שאומר היום ממלא מקום מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, לכתבנו הלל ביטון רוזן, דברים שהתפרסמו במלואם במהדורה המרכזית, אבל הכותרת החשובה היא זו, הנה. תראה, סנקציות כמו חובת חיסון או כנסות כנראה שלא תהיינה,
אבל מי שלא יתחסן, יכול להיות שלא יוכל לנסוע לחול, כי זה יהיה דרישה בינלאומית, לא רק של ישראל. זאת אומרת, כמו שהיום יש מדינות שדורשות בדיקות ואנשים צריכים להיבדק, אז יש מדינות שידרשו חיסונים, אולי גם אנחנו נדרוש למי שנכנס אלינו, יכול להיות שיהיה מגבלה בלהיכנס לכל מיני מקומות. כן, אז סנקציות למי שלא התחסן, על פי הסקרים כרבע מהציבור הישראלי לא מתכוון להתחסן בשלב הראשון, למרות שכולנו רוצים כבר להיפטר מהמגפה הזאת. איתנו בתל אביב דניאל ברמן, ראש מחוז מרכז במכבי שירותי בריאות, שלום. ערב טוב, שרה. ערב טוב, ובניו יורק מצטרף אלינו דוקטור עמוס דודי, מומחה לטיפול נמרץ ומחלות ריאה בבית החולים בניו יורק, שלום. שלום, ערב טוב, חנוכה שמח. חנוכה שמח. טוב, אז בואו קודם נדבר על ההיערכות גם כאן בארץ וגם בניו יורק. דוקטור דודי, נתחיל איתכם. בעצם כבר עכשיו מתחילים אצלכם להיערך לחיסונים. כן, אז המצאיות יצאו הבוקר ממישיגן, והן נוסעות איתם את החיסון, במחלים שהם בטמפרטורה של מינוס 70 מעלות צלסיוס, כל המחלים ממוחשבים ומנותרים בלייב, במטרה שכל השרשרת הזאת תעבוד כמו שצריך, כי אם זה לא יעבוד כמו שצריך, אז הכל היה לשווא. עד כמה יש נכונות בציבור האמריקאי להתחסן? אני לא יודע לגבי הציבור האמריקאי באופן כללי, אני יודע לגבי האוכלוסייה שאני מתעסק איתה, ואני חושב שיש היענות מאוד גבוהה, יש התעניינות מאוד גבוהה מבחינת הרופאים. אצלנו ההנחה היא שכולם מעוניינים להתחסן, ומה ששואלים אותנו זה בעצם רק אם אנחנו לא מעוניינים להתחסן. וואו, אז, מעניין. אז תכף נחזור אליך, דניאל ברמן, איך ההיערכות כאן? טוב, מכבי נערכת במלוא המרץ, מדובר בהיערכות לוגיסטית מאוד מאוד מורכבת למתן החיסונים בעוד כשבוע או יותר. משלימים פערים, נערכים במסגרת מתחמים שכבר מוקמים בימים אלו למתן החיסונים. אנחנו ביום פקודה נהיה מוכנים למתן החיסונים. כמה זה מסובך? מדובר בלוגיסטיקה יחסית מורכבת, מדובר ב-70 מתחמים, למעלה מ-300 עמדות חיסון. אנחנו נערכים לכ-25,000 חיסונים ביום, זאת אומרת כ-150,000 בשבוע, על מנת שבטווח של זה פרויקט שאמור להיות מספר חודשים, שבו נחסן את מרבית אוכלוסיית היעד של מכבי, שזה כ-1.8 מיליון איש סך הכל. מה קורה אם אתם לא עומדים ביעד שצבתם לעצמכם? יש בעיה שהחומר עצמו יהיה פג תוקף? אחת הבעיות עם החיסון הוא באמת פגות התוקף שלו, ולכן אנחנו נצטרך לעבוד בצורה מאוד מאוד מדויקת, כמו שאומרים, just in time, להזמין מהחברה שמאחסנת פה בארץ בהקפאה את החיסונים, על מנת שהם יופשרו ויגיעו אלינו. יש לנו כ3.5 ימים מעט להשתמש בחיסונים כשהם מופשרים. נצטרך בהערכות לוגיסטית מאוד מאוד מסודרת, בהזמנת תורים מדויקת, בכל יום לעבוד בתפוקה מלאה. מדובר בפרויקט לוגיסטי מאוד מאוד מורכב, אבל אנחנו נצליח בו. כן, הציבור הישראלי לא כל כך בטוח בכך שהוא ייקח את החיסון. עמוס, קודם כל, אתה מתכוון לקחת את החיסון? בוודאי, איך אתה משכנע מישהו שחושש, שאומר אולי ה-FDA יקלו בתקנות כדי לעשות את זה מהר? אז ההליך התהליך הרגיל שבו מאושרים חיסונים, התהליך של ה-SDA, של ה-FDA, הוא עובר הרבה הרבה ביקורת, וזה לא דבר חדש, על כמה שהוא איטי ומסורבל, והוא מאוד מאוד מחמיר, ולא מדלגים שם על שום שלב, ופשוט מאוד, אני חושב שהתהליך המהיר, התהליך המואץ שעברו עכשיו, הוא מאוד בטוח, הוא פשוט קצת יותר מעודכן, ואולי קצת פחות מסורבל. אני חושב שבאמת שאין הרבה מה לחשוש. אבל מה זה מאוד בטוח? כלומר, זה על בסיס חיסון קיים? לקחו חיסון קיים ורק שינו לו את המרכיבים, או שזה חיסון חדש לחלוטין? לא, זה חיסון חדש לחלוטין. מדובר בחיסון של mRNA, ולפחות החיסון שאנחנו מדברים עליו זה החיסון של פייזר, ושל חברה גרמנית בשם ביונטק. הוא מבוסס על טכניקה חדשה, וגם כן החיסון של מודרנה. זה חיסון שאומנם לא נעשה בו שימוש בעבר, אבל ההבנה היא שלא מדובר ברכיבי נגיף מוחלשים או בנגיף חי,
אלא ברכיבים אחרים. אין סכנה ממשית שזה יפגע בצורה גנטית או משהו כזה. יש כל מיני שמועות על דברים שהם ממש לא מבוססים על המציאות. נעשו ניסויים, ואומנם כמויות קטנות של אנשים, והזמן הוא לא זמן ארוך, אבל אני חושב ש... מה כן יכול להיות בעייתי, או יכול להיות תופעות לוואי, או משהו שאנחנו לא יודעים עכשיו ונדע חלילה עוד שנה? טוב, אז קודם כל, אנחנו גם לא יודעים הכל על הקורונה, ואנחנו יודעים על לונג קוביד, ואנחנו יודעים שיש לזה השפעות ארוכות טווח. אז וכמו שאני אומר תמיד, אז כמה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, אז אנחנו לא יודעים, וההוכחה היא המצב שבו אנחנו נמצאים. אז כל מי שטוען שיש, הוא יכול לטעון משהו בוודאות, אז אני חושב שצריך פה הרבה צניעות. כן, דניאל, אתה תיקח חיסון? בוודאי, אני הכרזתי במחוז שלי שאני אהיה הראשון שיקח את החיסון. היום מנכ״ל מכבי גם אמר את זה בריש גלי במסיבת עיתונים עם ראש הממשלה, שהוא ויושב ראש הקופה יהיו הראשונים לקחת את החיסון. אבל איך אתם רואים את איך אתם במכבי נערכים לכך שהרבה מאוד אנשים לא ירצו חיסון, ואפרופו מה שאנחנו ראינו עכשיו, אומר ממלא מקום מנכ״ל משרד הבריאות, שישקלו גם סנקציות, לא כנסות, אבל כן, או כמו שאמר ראש הממשלה, אצלנו כאן לפני זמן קצר, יהיה דרכון ירוק. כלומר, מי שיש לו חיסון יכול להיכנס לקניון, מי שלא אולי לא. זה סיטואציה מורכבת. דניאל. אני חושב ש... כן, אני חושב שיש חשיבות רבה מאוד לחיסון מסיבי של כל האוכלוסייה, ומדובר בראש ובראשונה בהסברה, הסברה גם של משרד הבריאות, וגם אנחנו כקופת חולים, כמכבי, וגם נניח גם שאר קופות החולים, יבצעו מערך הסברה פנימי שלנו למבוטחים שלנו. יש פה חשיבות רבה למנהיגות אישית של ראשי המדינה של קופות החולים, וגם דוגמה אישית, כמו שאמרתי, אם כולנו נתחסן ונראה שהחיסון הוא בטוח, צריך לזכור גם שברמת ההסברה, בסופו של דבר, כולנו מחכים לחיסונים האלו במשך שנה שלמה, זה למעשה נקודת המפנה במאבק בקורונה, ויש לו השלכות גם בריאותיות, גם כלכליות, גם סוציאליות, גם חברתיות, וכולנו נערכים, ואני חושב שבסופו של דבר, ברגע שכולם התחסנו, התחילו להתחסן גם בארץ וגם בעולם, והראו למעשה שהדבר הזה הוא לא כצעקתה ואפשר להתחסן, כולם ינהרו להתחסן, כמו שאמר ראש הממשלה. כן. דוקטור דודי, אם ה-25% בערך מהאוכלוסייה לא תתחסן, עדיין החיסון הזה יהיה אפקטיבי, או שצריך להגיע למספרים גבוהים כדי להשיג חיסון של חברה? קודם כל, אם נגיע למספרים של 75%, אז אני חושב שסיכוי שזה יהיה מספיק. אני לא הייתי ממליץ לאנשים לא להתחסן. אני חושב שיהיה עם זה, הבעיות יהיו, ברגע שאנשים יתחסנו ויוכלו לקבל את הדרכון הירוק, אז אנחנו נתמודד עם בעיות כמו למשל זיוף של דרכונים ירוקים, ולאו דווקא הבעיות ההפוכות שאנשים לא ירצו להתחסן. אני מאמין שהתופעות לוואי יהיו מאוד מינימליות, מוגבלות לאזורים מקומיים בגוף שבהם הם קיבלו את הזריקה, וזה ייקח אולי יום, יומיים או משהו כזה, זה לא יהיה שונה בהרבה משפעת. כן, ואתה בעד חיזוקים חיוביים או להפך סנקציות, או אפילו חובת חיסון? אני חושב שכשאנשים יראו מה אפשר לעשות עם החיסון וכמה שאנשים מתנועים בחופשיות, אז למרות שעדיין נצטרך כנראה לעטות אמצעי הגנה, אז אני חושב שאנשים ירצו להתחסן, וכששדרת הרפואה כולה תתחסן, אני חושב שהציבור פחות ידאג לזה. כן, דניאל, אתה בעד חובת חיסון? לי, אני חושב בראש ובראשונה, כמו שאמרתי קודם, בראש ובראשונה הסברה על מנת לשנע אנשים להבנה שחשוב להם להתחסן על מנת לבריאות שלהם וגם למען החברה כולה. בסופו של דבר, שאנשים יראו שהדרכון הירוק מאפשר להם חופשיות ולהגיע לכל המקומות, אני מאמין שבסופו של דבר, גם אלה שמתנגדים, יתחסנו. כן, דוקטור דודי, אתה ממש כבר חודשים רבים, למעשה מאז מרץ, עומד בחזית המלחמה מול הקורונה בטיפול נמרץ ריאה. ראית מקרים מאוד מאוד קשים, הגל הראשון תקף אתכם מאוד מאוד קשה. אתה באיזושהי תחושה אופטימית, או שאולי אנשים גם יכולים להבין מה שאתם עברתם,
וזה יעזור להם להחליט שכן לקחת חיסון? כן, אז התקופות של מרץ, אפריל, מאי היו תקופות מאוד מאוד קשות. באמת, מאות אנשים עברו תחת הידיים שלי ולא שרדו. אני חושב שאנשים לא מבינים בעצם שאחד הסיבות שאנשים מתים מעבר לכמה קטלנית המחלה הזאת, היא שזה פשוט מאוד משתק את מערך הרפואה, במיוחד את רפואת הטיפול נמרץ. פשוט מאוד לא יכולנו לספק טיפול לאנשים שכן היו שורדים, או לספק טיפול נאות לאנשים שבאופן רגיל כן שורדים, דברים שאנחנו מסוגלים לטפל בהם. כן. כרגע אנחנו שוב פעם רואים הכפלה פי ארבע של המצב הקודם, אז אנחנו נמצאים בגל שני, ואני בדיוק סיימתי משמרת לפני כמה שעות, ובאמת שהמצב מתחיל להחמיר, אז החיסון הזה לא יכול לבוא מוקדם מדי. אני חושב שזה ייתן לנו, זה נותן לי המון תקווה שאנחנו כן. לקראת הסוף, ואולי לא נצטרך לעבור גל שלישי, ואולי זה הסוף בעצם. האור בקצה המגפה. דוקטור עמוס דודי, תודה רבה. תחזיק שם עמד בשמור על עצמך. תודה רבה גם לך, דניאל ברמן, ראש מחוז מרכז במכבי שירותי שרה. בריאות. חנוכה שמח. תודה רבה. חנוכה שמח. פרסומות וחוזרים. אנחנו רוצים להיות עוד כמה רגעים עם השמחה על ההסכם בין ישראל למרוקו. ישראל ומרוקו אפילו טיסות ישירות ויפתחו משרדי קישור הדדיים. מצטרף אלינו סמבן שטרית, יושב ראש הפדרציה העולמית של יהדות מרוקו. שלום, ברוך שלום, הבא. שרה, שלום וברכה. טוב, בשבילך אני מניחה שזה מרגש למדי? אותי אולי לא חדש. כי אני הרי נסעתי למעלה מ-150 פעמים למרוקו, מתוכם 40 שליחויות מטעם ראשי ממשלה, יצחק רבין, שמעון פרס ושמיר, אל המלך מרוקו חסן השני. אז בשבילי אין חדש, בשביל המיליונים מרוקאים, זה כן, הם מחכים בחיליון עיניים לבוא לבקר בישראל, לראות ידידים שלהם משנים עברו, זה כן. כלומר, יש מיליונים של תיירים בדיוק. שרוצים להגיע לישראל. אנחנו ישר חושבים על הטיסות הישירות שיהיו נכון. מכאן לשם, אבל אתה נכון. אומר, גם הם רוצים להגיע אלינו. אני מקווה שנהיה ערוכים באמת מכל הבחינות כדי לקבל אותם, כי הם יגיעו. כבר התקשרו אליי, נו, אמרתי, חכו. יש לכם קורונה ולנו יש קורונה, אז בואו נחכה. אבל... עד כמה לדעתך, כמובן שכל הדברים האלה נעשים עם הרבה תאום ביטחוני ומחשבה, אבל עד כמה לדעתך יכולים לנצל גורמים אסלאמיים את השלום הזה בינינו לרעה? אני רק רוצה להגיד לך, מאות בשנים היו יהודי מרוקו עם המוסלמים בהרמוניה מלאה. גם בזכות השושלת העלווית, שהייתה לא רק טולרנטית, אלא אפשרה ליוצאי מרוקו אוטונומיה מלאה בתחום התרבותי, הדתי, מסחר, כלכלה, והיחס הזה, ואל תשכחי, מלכי מרוקו היו ממנים יועצים יוצאי מרוקו, יהודים, שגרירים, ושרים בממשלת מרוקו, ובעיקר השושלת העלווית שהייתה טובה אלינו, נזכיר שמוחמד החמישי, אז כשנכנסו צבאות של פטן, שהיה נציג הנאצים, הוא אמר, אם יהודים יצטרכו לעשות תלי, אני ראשון אעשה, והוא הגין בגופו על היהודים. אני רק מתפלא שמדינת ישראל עוד לא הכירה לתת לו חסיד אומות העולם. אפילו הייתה פנייה ממרוקו, מהקהילה, מארמון המלך. משום מה לא יודע אם מחפשים איך הוא סיכן את נפשו. אבל אולי גם זה יבוא בעקבות ההסכם החדש. לא רק ההסכם, פרופסור
יוסף שטרית מחיפה, עשה מחקר ויוכיח באותות ומופתים שאכן מוחמד החמישי שם את נפשו בחפו כדי להצל את היהודים. כן, אני ראיתי שלאחרונה, ודיברנו על זה כאן בתוכנית לפני כחודש, משרד החינוך המרוקאי החליט להכניס לתוך ספרי הלימוד מידע על הקהילה היהודית במרוקו, מידע שמכבד את הקהילה, זה דבר מעניין. אני הייתי מורה במרוקו, במרקש, שאת הזכרת. ושם היו יהודים וסטודנטים ערבים, ותלמידים ערבים דיברו עברית רהוטה. הם אפילו היו מצטיינים יותר מן היהודים. וההורים עודדו אותם כדי ללמוד ולעשות, ובאמת מילאו את חובותיהם, כמו כל היהודים. כן. אבל מה שחשוב, שמרוקו, למי שעוד לא ביקר, אני אתן לו שלושה טיפים. כן. הראשון הוא, מרוקו, ארץ ענקית, אפשר להתהלך לאורכה או רוחבה ביום ובלילה ללא כל חשש. שתיים, מרוקו מכניסה אורחים, מערבי אם יזמין אותך הביתה, תיכנסי על דאגה. ודבר שלישי ואחרון, זה הנימוסין, ההליכות, לא תאמיני, במרוקו אנשים לא מדברים, מתלחשים. את יכולה להיכנס לתחנת רכבת, אלפי בני אדם, כמו שכתוב אצל חנה, רק שפתיה נעות וקולה לא ישמע. בקיצור, שהברברים הישראלים לא יגיעו למרוקו עם כל הרעש. סם בן שטרית, יושב ראש הפדרציה העולמית של יהדות מרוקו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך, תודה שרה. מזל טוב לכולם. ושלום לברוך ידיד, כתבנו לענייני ערבים. שלום שרה, ערב טוב. אז אנחנו עם כמה עניינים. בעולם הערבי התגובות לא קלות דווקא להסכם הזה עם מרוקו. נכון, הסכם כינון היחסים, כך הוא מוגדר במרוקו, הרביעי בתוך חודשיים, שלושה ולא האחרון, מגיע בתוך ויכוח קולח בתוך מרוקו עצמה, בין תומכי ההסכם הזה לבין מתנגדיו, ויש לו מעטים, גם בתוך העולם הערבי, ומעניין לציין הפעם דווקא בתוך שתיקה פלסטינית, כנראה מישהו שם הפיק לקחים מהסבבים הקודמים. למה השתיקה כדאית להם? משום שאבו מאזן כבר הנחה, סיפרנו על זה קודם, כבר לפני כחודש הנחה את כל אנשיו, את הסגל הדיפלומטי שלו, שלא להעליב לא שליטים ערביים ולא עמים ערביים, לאחר שהוא קיבל את אמרור אזהרה גם מהמצרים, גם מהסעודים. ראש ממשלת מרוקו, אמר, שהוא אסלאמי, אבל באמת תומך בזה. נכון, הוא אמר, הסתייגות, נתמוך בפלסטינאים. נכון מאוד, נכון מאוד. בתוך מרוקו יש שתי קצוות לוויכוח הזה. מצד אחד, תומכי הריבונות המרוקאית על הסהרה המערבי, כאשר מהצד השני הגורמים, בעיקר האסלאמיסטים, ראש הממשלה במרוקו, סעד א-דין אל-עות'מאני, ושר החוץ בוריטה, אבל ראש הממשלה הוא מתומכי הזרם האסלאמי, מפלגת הצדק והפיתוח, והם מפרסמים, מצהירים בימים האחרונים, שגם עמידתו האיתנה של המלך עם הסכם השלום לא תבוא על חשבונם של הפלסטינים. Okay. צריך לומר שבתוך העולם הערבי אנחנו שומעים קריאות תמיכה ממוחמד בן זייד, שמענו מעומן שכנראה תהיה אחת הנסיכויות או המדינות הבאות לחתום הסכם שלום. אגב, גם אינדונזיה עולה בהקשר הזה, לא סעודיה, כנראה סעודיה תבוא בסוף התור, כיאה למעמדה הרם מאוד. וגם הנשיא עבד אל-פתאח אל-סיסי מברך על הסכמי הנרמול, אבל בתוך מרוקו, בתוך העולם הערבי, אפילו בתוך הזירה הפלסטינית, גורמים אסלאמיים מנסים עכשיו להכניס חוצץ בין, למשל, יהדות מרוקו, זה מן הסתם יעניין אותך, לבין החברה המרוקאית, לבין הציבור המרוקאי. בואו נראה סרטון שהופק על ידי אחד מהעמותות האסלאמיות בעזה, שמנסה להכפיש למשל את הפוליטיקאים או ראשי הממסד הביטחוני הישראלי, יהודים יוצאי מרוקו ותפיסתם כלפי הפלסטינים. דקה אחת, שימו לב, מאוד מעניין. מעניין. זה חלק מקמפיין שגם כולל לא מעט מוטיבים אנטישמיים. אוקיי, נראה. שימו אתה לב. יודע שחסן השמיים קורא להם בנה. סאמן הד אל-ג'אליה וסאמן הד אל-עלאקה לחידבת סלאב ולחידבת אל-קדיה אל-פלסטיניה.
אוקיי, אז אלה הדברים, בהתהוות. נאמר, בואו נדבר בכמה וזרים. מילים על מגעים בין ישראל לחמאס בתיווך נכון. מצרי בעניין... אז המשא ומתן העקיף מתחדש כאשר בשבוע שעבר ביום רביעי המצרים מניחים הצעה ישראלית חדשה בפני החמאס בעזה. אנחנו מבינים בשעות האחרונות... בעניין החזרת השבועים. בעניין החזרת השבועים, אנחנו מבינים שהחמאס דוחה את זה. מספר נקודות במחלוקת, אני חושב שזהו לב המחלוקת. ראשית כל, ישראל כפי הנראה מסכימה לשחרר גם אסירים חיים, לא רק להחזיר גופות, אלא שבחמאס דורשים גם אסירים עם דם על הידיים. דבר נוסף, בחמאס דורשים להחזיר את משוחררי שליט, שלטענתם נכלאו מחדש בשל סיבות פוליטיות ולא משום שחזרו לטרור. והוויכוח השלישי, חמאס רוצה עסקה כמו עסקת שליט בעוצמה ובהיקף. היא מבינה שישראל לא הולכת לזה, מה שאומר שגם הסבב הזה כפי הנראה נדון לכישלון. אם כי יש את החיסונים בדרך, חמאס מעוניינת שיהיו חיסונים בעזה, בישראל מעריכים שתמורת החיסונים ניתן יהיה, אבל יחיא סינואר כבר הציע את היוזמה ההומניטרית לפני מספר חודשים, כאשר ניסינו להבין מהם התנאים, התנאים הם עדיין קשוחים מאוד מבחינתה של ישראל. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. שוב תודה סם בן שטרית. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, כבר חוזרים. אני יודעת שהנושא הבא קצת רגיש, בטח אם אני תופסת אתכם תוך כדי הביס בסופגניה, אבל יש לי שאלה קטנה, כמה סופגניות כבר אכלתם, וכמה קשה לעצור אחרי הספינג'ה הראשון או השני? הבדיחה היהודית מספרת שכל החגים שנקבעו, הייתה להם אותה תמה, רצו להרוג אותנו, לא הצליחו, בואו נאכל משהו, אז זה נחמד, כי אנחנו חלק מהחג זה לאכול, ויש לחגים צבע וריח משלהם, וגם טעם משלהם, אבל צריך לדעת גם מתי לעצור. ואיתנו בעניין הזה שרית עטיה, דיאטנית קלינית, מועצת החלב, שלום. שלום, שלום רב, ערב טוב לכולם. אני לא הולכת להביך אותך ולשאול אותך האם הצלחת לעצור בזמן או לא, אבל בואי, אנחנו חייבות לתת קודם כל לשתינו, ואחר כך אם אחרים ירצו לקחת, טיפים איך אומרים לא. אז דווקא אני יכולה להתחיל ולספר על הערב המשפחתי שהיה לי אתמול. עשינו סופגניות אשל, הסופגניות המסורתיות האלה של פעם, שהיינו ילדים ולביבות רגילות. שנראות קצת כמו קורונה עם השפיצים האלה. נכון, בדיוק, כן, צחקנו על זה. הרבה הומור שחור יש על הקורונה. את יודעת, נורא מעניין לראות ששואלים אנשים בעצם למה הם אוכלים אוכל. מה הסיבה שהם בוחרים את האוכל או הכמות שהם אוכלים. תמיד הדבר הראשון שהם אומרים זה טעם. אז יש לי עצה, תחשבו, כל אחד יחשוב לעצמו האם זה באמת טעים לו והאם הוא אוהב את זה. אוקיי. ואם זה טעים לו וזה עושה לו טוב לגוף, אז אני חושבת שבאמת בעידן המתוגר... רגע, רגע, את חיברת פה שני דברים, אם זה טעים לו זה דבר אחד, אם זה עושה לו טוב לגוף זאת שאלה אחרת לגמרי. וכנראה שלא סתם חיברתי. אז אם זה טעים וזה לא עושה טוב, עושה לנו טוב לגוף, אנחנו מחליטים שאנחנו כן רוצים לאכול בחנוכה הזה סופגניות ולביבות, כי באמת אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו תוך כדי תנועה מחליטים, שום דבר לא ודאי עכשיו בחיים שלנו, אז באמת העניין מגיע של לבחור נכון. ואני חושבת שהעצה הכי טובה שאני יכולה לתת, זה באמת... אם כבר אני מחליטה שאני רוצה לאכול, שאני אוכל סופגניה ולביבה שטעימה לי, ולא כל יום, לבחור את השבוע. זאת אומרת, עם כל ההגבלות שיש לנו היום, בעידן הזה של הקורונה, אז לבחור את הערב אחד, שיש לנו איזה ערב משפחתי, או שמזמינים אותנו למקום שאנחנו יודעים שיש סופגניות מאוד מאוד טובות, לשמור את זה לשם. אוקיי. קצת לסדר את האוזן, ניסיתי לחשב כמה עולה לנו סופגניה. אני יודעת שזה כבר old fashion, אבל סופגניות היום המשוכללות האלה, עם כל הפיפטות הנוזלות עליהן, יכולות להגיע ל-700 קלוריות אפילו, בכל מי שיש לנו 90 קלוריות. ואפשר, חישבתי ככה שנייה לפני השידור, כמה אפשר להחליף את זה. אז אם אנחנו עושים ארוחה, לוקחים ארוחה שלמה, שיש בה אנטיפסטי של ירקות מכל הסוגים ששמנו בתנור, ולזניה, לזניה חלבית, מגוונות לא שמנות, וסלט ירקות גדול ליד, וכינוח קטן של פרי או שורת שוקולד מריר, עדיין יש לנו
פחות קלוריות מסופגניה אחת. הבנתי. אז מבלי להרוס את החשק לכולכם, ובכל זאת אמרנו חנוכה, אנחנו רוצים לשמוח, את אומרת, פשוט לתכנן, להחליט מתי יהיה היום הזה שאני אוכלת סופגניה, או אם לוקחים אחד, לא חייבים לגמור את הכל ולא לקחת שני. אנחנו נסתפק בזה. ועם המספרים הקשים שאת נתת לנו, אנחנו נסיים זרית עשייה. לסופגניות המסורתיות הקטנות האלה, ולא צריך את הענקיות האלה שמלאות באלף ואחד דברים שלא חשובים לחנוכה. גם סתם יקר. תודה רבה, שרית. בשמחה, ערב טוב. אנחנו עם תחזית מזג אוויר לסיום. אחרי יום שמשי שהיה לנו, צפויים לנו כמה ימים חורפיים. מחר משעות הצהריים צפויים ממטרים מקומיים, מלווים בסופות רעמים. בשאר אזורי הארץ ייתכן גשם מקומי, חשש כבד משיטפונות בנחלי הדרום והמזרח. ביום שלישי תחול ירידה ניכרת בטמפרטורות. משעות הצהריים יחלו לרדת ממטרים, מלווים בסופות רעמים. וביום רביעי, גשם. הטמפרטורות יוסיפו לרדת ויהיו נמוכות מהרגיל. בקיצור, חנוכה חורפי. עד כאן לערב, מיד אחרי, עירית לינור בתל אביב. שיהיה לכם חנוכה ושמח. תוסיפו אור, להתראות.